אז היי לכולם, יכולה לשבת בסרטון. אז בסרטון של היום אנחנו יכולות לעשות כל קניות דברים לבית ותכשיטים ואקססוריז בעצם מאמסטרדם. הייתי לפני איזה חודש וחצי באמסטרדם מהעבודה, והיה לנו איזה יום אחד שבו יכולתי לעשות קניות, והיום בסרטון אני הולכת לדבר אתכם על כל הקניות שעשיתי, איפה עשיתי קניות, מה קניתי. אז לכל מי שהייתה בעצם באמסטרדם, בואו תרשמו למטה בתגובות איזה חנויות אתם אהבתם כשהייתם בביקור שלכם בפעם האחרונה באמסטרדם, כדי שבנות שנכנסות לסרטון הטון הזה בשביל לראות מה אפשר לקנות באמסטרדם, יוכלו לקרוא את התגובות שלכם וגם ללמוד קצת ממכם בעצם איזה המלצות אתם נותנות לגבי קניות באמסטרדם. אז תרשמו לי למטה את הכל בתגובות. אז החנות הראשונה שהייתי בה זה חנות בשם מנקיז, משהו כזה, מנקיאל, משהו כזה. היו שם כאילו כל כך הרבה דברים יפים, זאת חנות של בגדים ויש שם גם אקססוריז ונעליים ותכשיטים, ובאמת חנות מהממת, וקניתי האמת היא רק מוצר אחד, זה הדבר הכי שישב עליי יפה. איכשהו כל הדברים שאספתי היו כל כך יפים, אבל כל כך לא התאימו למבנה הגוף שלי. אבל כן מצאתי שם סמלה אחת יפה ומהממת, שזה פשוט סמלת טישרט, שהיא נראית הכי פשוטה שיש, אבל היא מבד כל כך נעים, כאילו באמת. זה בד שהוא מעורבב עם מודל, בד מסוג מודל, אני לא יודעת בכם שלי לא שמעתי על סוג בד הזה, מודל ופוליאסטר ביחד, וזה כאילו כל כך נעים לגעת בזה. אבל מצד אחד זה נעים, ומצד שני זה בד שבוא נגיד ככה לצאת בבד בסמלה הזאת עכשיו כשיש איזה 35 מעלות חום בחוץ, זה יתגן אותי. לקחתי גם בחנות קלמר, כי אני בן אדם רציני ואני צריכה קלמר, ואני לא רואים את זה אפילו במצלמה, אבל זה פשוט קלמר שקוף, אבל הוא כזה סוג של דוח רומי וכל כך יפה, כאילו באמת אין דברים כאלה. אני לא בטוחה אם אני אשתמש בו בתור קלמר או פשוט לשים שם כמה מוצרי איפור קטנים, אבל הוא כל כך יפה וזה כאילו לא יכולתי להשאיר את זה בחנות. אז הדבר האחרון שקניתי מהחנות הזאת אלה עגילים, וזה העגילים הכי יפים שראיתי בחיים שלי. Oh my god, אני יודעת, הם מוגזמים, הם פשוט out there, הם צעקנים, אבל oh my. לא יכולתי להשאיר את זה בחנות, זה כאילו, זה כל כך יפה. וזה כאילו, אני יודעת שזה נראה כאילו קצת מוגזם, אבל אני באמת חושבת, אני יכולה באמת לגרום את זה לעבוד. כל כך הרבה זמן אני מחפשת את העגילים הבומבסטיות האלה, אתם יודעות שמצד אחד הן בומבסטיות ויפות, אבל מצד שני, למרות שהן בומבסטיות, הן מאוד אלגנטיות. כשראיתי את אלה, פשוט ידעתי שכתוב עליהם את השם שלי. אז החנות הבאה שעשיתי בקניות זה בעצם החנות פליינג טייגר. לכל מי שמטיילת הרבה באירופה מכירה את החנות הזאת, זה חנות של פיץ' אוף קס, בין אם זה תיקים ועד מוצרים לבית ודברים מאוד מאוד אינסטגרמים ויפים, וזה כאילו, זה חנות שאם אני נכנסת בה אני יכולה בכיף. בוא נגיד ככה, שאם היה לנו פליינג טייגר בארץ הייתי קונה שם הרבה יותר. הדבר הראשון שקניתי, ואני יודעת שתגידו לי, מרינה מה את הולכת לעשות עם זה? בשביל מה קניתי את זה? אבל לא יכולתי לוותר. ראיתי את זה האמת כשהייתי בפראג, ואז ג'יין כזה סוג של אמר לי כזה, עשה מה את הולכת לעשות עם זה, ואני כזה, אתה יודע, אינסטגרם, סרטונים, עניינים, והוא כזה, יודעת שזה פשוט, זה הולך לעלות אבק, ואני כזה, אני יודעת. והשארתי את זה כשראיתי את זה בפראג, והפעם כשראיתי את זה באמסטרדם, לקחתי את זה איתי. לא יכולתי לעזוב את זה, אמרתי שאני חייבת לקחת את זה. אני עדיין לא יודעת מה אני הולכת לעשות עם זה, יש סיכוי שאני פשוט אשים את זה ליופי בחדר, או שיש סיכוי שאני אעשה כזה בסרטונים. דבר הבא שקניתי זה תיק. בזמן האחרון אני מאוד אוהבת תיקי בד. אני לוקחת תיקי בד נוספים איתי ביחד עם התיק שלי, ככה אני מסתובבת המון פעמים עם שני תיקים. ראינו את זה, וזה היה כזה יפה. וגם קנינו משהו דומה לזה מתנה למישהי בעבודה. ואמרתי, אוקיי, זה מהמם. אני לא יכולה להשאיר את זה בחנות מבלי לקחת לעצמי גם אחד כזה. וזה כזה כל כך יפה, זה צעיר, וזה יפה, וזה צבעוני, וזה פשוט תיק שעושה מצב רוח. ואמרתי, אני חייבת לקחת את זה. אין סיכוי שאני לוקחת את זה. וזה גם מרגיש קצת יותר איכותי מכל שאר התיקים שיש לי, התיקי בד שיש לי. וזה כל כך יפה שכאילו, כן, לקחתי את זה. זה מהמם, ממש ממש אהבתי. קניתי גם שתי מחברות לאוסף, כי איך אני יכולה לטוס לחול ולא לקנות מחברות לאוסף מחברות שלי. קניתי את השקית. את המחברת הזאת, שזו מחברת צהובה, פשוטה, אין בה איזשהו משהו שאני יכולה להגיד לכם, אומייגאד, קניתי את זה בגלל זה, אבל אני חושבת שמה שקנה אותי במחברת הזאת זה הצבע. וזה צבע ורוד יפהפה. ורוד. צהוב, יפהפה, שפשוט עושה מצב רוח. אני מסתכלת על המחברת הזאת ואני באותה שנייה, יכול להיות שזה משהו של הצבעים, אבל
עושים לי מצב רוח, ומאוד מאוד אהבתי, היא גם מאוד רכה, הכריכה שלה רכה, הכריכה שלה מאוד מאוד נעימה, ואמרתי, אין לי כזאת עדיין באוסף, אז למה שאני לא אקח אותם? מולה גם לקחתי את המחברת הזאת, שיהיה לי גם לאוסף, וזה פשוט מחברת אינסטגרמית לחלוטין, שרשום פה, bring color to your life. פשוט מחברת שעשתה לי קצת כזה מצב רוח מלקרוא ולראות אותה, גם הגרדיאנט הזה, וגם פשוט משהו במחברת, סוג של, אני אוהבת כל משפטי המנטרה האלה, אני סקרת של משפטי מנטרה. הדבר האחרון שקניתי בפליינג טייגר זה הדבר הזה, שזה פשוט קערת שתייה לקייסי. קניתי כזה באיביי קטנה יותר, וזה פשוט נקרא לי אחרי יום וחצי, ואז כשראיתי את זה אמרתי, טוב, זה בטוח הרבה יותר איכותי ממה שהזמנתי לה באיביי, ופשוט קניתי את זה, זה בצבע ורוד, מאוד מאוד יפה, יש פה אפשרות לחבר את זה לתיק או למה שזה לא יהיה. אז אמרתי שזה טוב, זה תמיד טוב שיהיה כזה באוטו, למקרה ואנחנו, לא יודעת מה, יוצאים לטיול, על האש, פיקניק, מה שזה לא יהיה, ושיהיה מקום לשים למים. זה מאוד מאוד חשוב, אז לקחתי גם כזה אחד, זה שזה גדול, שזה טוב, זה מתאים לגודל שלה, אז זה ממש ממש טוב. טוב, אז פאוזה קטנה, אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, תירשמו לערוץ, הדבר אחד שאתם צריכות לעשות זה בעצם ללחוץ למטה הכפתור האדום שקוראים סאבסקרייב, או יירשם כמנוי, וברגע שאתם לוחצות על זה, אתם מצטרפות למשפחה ותקבלו עדכונים כל פעם שאני מעלה סרטון חדש, אז אם עדיין לא עשיתם את זה, תעשו את זה עכשיו. החנות הבאה שהייתי בה זה בעצם חנות בשם המה, וזאת חנות שיש בה גם אוכל, גם דברים לבית, גם בגדים, גם כל מיני אקססוריז ודברים כאלה. והדבר הכי שקניתי משם, האמת לי, זה עגילים. אני לא יודעת למה בזמן האחרון יש לי דודה לחדש את כל האקססוריז שלי, את כל העגילים, את כל השרשרות. באמת עבר הרבה מאוד זמן מאז שקניתי עצמי שרשרות ואקססוריז חדשים, וראיתי שם עגילים שפשוט כאילו אמרתי שאני חייבת לקחת. קניתי, האמת היא, 4 סוגים, אבל הרביעי נשבר לי בדרך, וזה פשוט כאילו סוג של התנתק. אז הזוג הראשון שלקחתי, זה בעצם עגילים בצבע זהב, מן הסתם זה מצופה, זה כאילו אתם יודעות, עגילים הכי פשוטות שיש, אבל הם מאוד מאוד יפות, הם בצבע זהב, אין לי כל כך הרבה עגילים בצבע זהב, רוב העגילים שלי הם בצבע, או שזה בעצם כסף, או שזה בעצם זהב בצבע זהב, או שזה פנינים, אין לי עגילים בצבע זהב, אז מאוד מאוד אהבתי עליהם ופשוט לקחתי אותם, הם מזכירות את כל הסגנון הזה של עגילי טבור באוזניים, אם אתם זוכרות, אז מאוד מאוד אהבתי. הזוג השני שלקחתי הוא בצבע כסף, וזה בעצם אותו עיקרון של עגילי טבור, רק שזה קצת יותר כזה סוג של רוק אנד רול כזה, אתם יודעות, אני מתה על הדברים האלה, אני מתה על הסגנון הזה, זה לגמרי הסגנון שיש לי הרבה מאוד שרשרות בסגנון הזה, שאני חושבת שהעגילים האלה יתאימו, גם אלה וגם השניים שקניתי, שזה פשוט עגילי שרשרת כאלה, גם מתאימים מאוד לסוגי השרשראות שאני הולכת איתם, ופשוט ראיתי את שניהם והתאהבתי, ואמרתי אין סיכוי בעולם שאני משאירה אותם. זה היה בעצם כל הדברים שקניתי באמסטרדם. יש, הולך לעלות עוד הול קניות בעצם מפריימרק, גם ביקרתי בפריימרק כשהייתי באמסטרדם, ויש שם יותר מדי דברים שהכניס את זה גם לסרטון הזה, אז אתם תקבלו סרטון בנפרד על כל הדברים שקניתי בפריימרק. זה הולך להיות סרטון עם הרבה מאוד נעליים, בוא נגיד ככה. ספוילר קטן. אני מקווה שעברה לכם צפייה נעימה וכיפית, ואני אראה אתכם בפעם הבאה. ביי!